יש פה סוד ישן חדש, לפרוס את הלחם, לגעת במשהו קצת מושלם. מישהו פעם אהב אותי ככה, לעלות על ספינה ל3 שבועות, באמצע הלילה שיכור מרוב אושר, לקפוץ, הוא לא יודע לשחות. מישהו פעם רצה אותי ככה, אני הייתי יפה והוא די צעיר, כתבנו מכתב, לא היה בזה פחד, שהכל אפשרי אם מספיק מנסים. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle down to the floor. No arrest, but my mind your best. No arrest, but my mind your best. No arrest, but my mind your business. Down to the floor. והשני שמתבלבל ובאותו רחוב גרים ואתו טסים תחולקים כל הזמן. זה קיים ובשני זה נעלם, ולא עוד זה לא עוצר, ולאותו מקום תמיד זה חוזר. אורי, חברים שלי, אהבת חיי, רציתי לאחל לך המון מזל טוב להולדת 18, שתזכה הרבה בריאות, אושר, הצלחה, אושר, אהבה. אני רוצה להגיד לך לילה אל הבית, עכשיו מגיעים אלפי חלומות, אין בן מחכים לפתח הדלת, לאט מתקדמים עומדים בשורות. יש אחד שמביט לשמיים, יש אחד מסתכל לאחור, בתפילה הוא פותח ידיים, ואולי זה הזמן שלך לבחור, זה הזמן שלך לבחור. ריקי התותח, שיהיה לך המון מזל טוב, מאחל לך בריאות, אושר, הצלחה, אהבה, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך המון. שבילים עמוסי מנגינות מובילים לביתך
זאת הדרך שלך, כל מה שלא העשת. המון המון מזל טוב, עד 120, תישאר תמיד תמיד כמו שאתה, אתה ילד מדהים, אני אוהבת אותך המון המון, נשיקות. היי אורי, מלא מלא מזל טוב עד 120, אושר בריאות ואהבה, שתמיד תעשה את מה שאתה אוהב ותישאר יחיד במיוחד. מזל טוב. כן, זה כבר התחיל. עד 120, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, אוהבות מלא. היקר, הרבה מזל טוב לגיל 18 עד 120. אח שלי היקר, מזל טוב עד 120, שתמשיך להיות מלך, אלוף העולם. תעשה כל מה שתרצה, שתצליח בחיים, בלימודים בעיקר. רציתי לאחל לך אושר בעין, אושר באלף, אושר בעין, יש, לא יודע. כושר הכי חשוב גם, אח שלי, כושר באמת עם הבטן הזאת שגידלת, תאמין לי. תהיה מלך העולם, אח שלי, תעשה כל מה שאתה רוצה. והכי חשוב, אח שלי, אוהב אותך, יהיה נבל הארץ, מאוזן. לאורי היקר, הילד האהוב על כולם, תפסו אותי בדרכים בדיוק, ועצרתי בשביל לברך אותך. תישאר כמו שאתה גבר, עם החיוך הכי יפה שלך, עם האופי המדהים שלך, אתה מלאך אמיתי, והלוואי ונשאר בקשר כל החיים. אתה בן אדם גדול, ואני מעריך אותך ואני מעריץ אותך, ואני חושב שאתה מודל חיבור עבור לא מעט אנשים. שיהיה לך הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, לא צריך יותר מזה. אושר, אהבה, פרנסה, מגיע לך גבר, שיהיה לך מזל טוב. מה שבא לך לראש, ריקי, האהוב שלנו, המון מזל טוב, מאחלות לך את כל הטוב שיש בעולם. תמשיך להיות כמו שאתה, ילד מדהים. אנחנו מתות עליך, אוהבות אותך, חולות עליך. את לי החסד, 800,000 מיליון אלף. ואת שוכנת בליבי. את לי השקט, איתך זה שניים, ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. כן את מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. הרבה מזל טוב לאורי ברכה, ילד שלנו, אוהבים אותך. אורי כי מלא מזל טוב, עד 120, תמיד תהיה פלישה, אוהבות המון, אוי ואומר. גבר, הייתה לי הזכות להכיר אותך ולהדריך אותך בפולין. חנות הבאי, אתה תותח, ואם אני אברך אותך בפולנית, אז אומרים שיסטגו נאילה פשגו ברצ'ה, שזה מיטב היכולים לך, אח, תזכור את זה תמיד, אוהב אותך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. היידה! אורי, מזל טוב אח שלי היקר, עד 120, יש לך עכשיו חוקי לידת, לידו, תראה, הוא בא. היידה! חבר שלך חוקי. צעיר אורי. תישאר חבר טוב, תישאר, יאללה אופק, דבר. מזל טוב, עד 120. דבר. חדש, תזכה להרבה בריאות. תישאר כמו שאתה, תמיד עם חיוך, עם ראש על הכתפיים. אוהבים אותך כולם. כולם! היום יום הולדת, היום יום הולדת. לאורי היקר, שיהיה לך הולדת שמח, אוהב אותך אחי. הרבה בריאות ואושר. וזהו, אוהב אותך, אמא שלי. יש לך הרבה מזל טוב.
מזל טוב, אנחנו מתגעגעות עליך. הרבה בריאות, אושר, דולגול, ומורה לך אותך היחידה! ומועדפת! למה עוד פעם מתעסקים בך? זה קשור אליו. אורי, אוהבות אותך, מתגעגעות עליך. בא לי שתהיה פה איתנו. ושתקנה לי מלא מתנות, ועבודת היום והתוצר. קיצור, תישאר כמו שאתה נסיך עולמות, אין אנשים כמוך. שקורא בנום מתעבוד ברמות שלי. אבל אתה צריך למצוא מישהי כמוני. טוב, בסדר. בקיצור, שתהיה לך הרבה מזל טוב, אוהבות אותך. המון מתגעגעות עליך. להורים, חברה הכי טוב שלי, בחיים שלי, איך אהבה ומזל טוב עד 120, אתה יודע, רק יום אחד אנחנו בינינו. אני מאחלת לך המון אושר בחיים, תהיה תמיד בריא ושמח, תמשיך לעצבן אותי, לצנן אותי, לא משנה, אני עדיין אוהבת אותך. אני חושבת שיש לך משפחה מדהימה, אני אוהבת אותך ואת כולם, וזהו, אני... אורי, מה העניינים? רק רציתי לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת 18, תהנה, תחגוג, תעשה חיים. וזהו, אם אתה ככה לפני הגיוס אז גם שיהיה גיוס קל ובהצלחה. אולי רק פזמון לא מוכשר עד כדי כך, מקווה שאהבת את הניסיון. אהובה, איך השלג צנח כאן הלילה רומנטי מאוד. כמה פתיתים לך רציתי לשלוח במכתב האחרון. אל תבכי בגללי, אני כאן מחייך מרצון. תשמרי על עצמך בשבילי, תשמרי על ירון.